השעה 1 והנה החדשות מפי חמישי. הכותרת הראשית שלנו היום. הועלה סרט דוקומנטרי חדש לרשת, שגרף צפיות רבות ורייטינג גבוה ביותר. הזמנו את המפיקה של הסרט, רוחמה מרגלית, שתיתן לנו קצת רקע. שלום רוחמה. שלום חמי. תוכלי לתת לנו קצת רקע על הסרט? איפה הגיע לך הרעיון? בשנים האחרונות חקרתי קצת על התקופה הפרה-היסטורית. הוצאתי אפילו כמה סרטים בנושא. אולי ראיתם כמה. בשנה האחרונה טיילתי בבנימין וראיתי שם מקום שמשקף את התקופה הפרה-היסטורית בימינו. מה זאת אומרת? איך מקום יכול לשקף את התקופה הפרה-היסטורית? טוב, איך להגיד? המקום לא מפותח במיוחד? ברשותך נצפה בסרט. אך קודם פרסומות. פרסומת אחת וחזרנו אליכם. עליו חלב, 3 ביום, עליו חלב. איזה 3 ביום כשהיא פעם אחת לא נותנים לנו? אם לא נעט, לא נפיל, לא נשים למפרשים, לא נגיע לארץ חדשה. לא נגיע לארץ חדשה. שומע בסיור נעמתן. איך עושים את זה? איך נגיע אם אין לנו ארץ חדשה. וגזר ישבו במקרר ויחד עם בטטה התחילו לקטר. קר לי ברגליים, תדליק את המנורה בקיר, כי חושך מצרים, אז בואו נשיר. מה, לא נשארו שקיות? תנו לקרוא בשקט בערוגה בצד, שם תזרח השמש גם מחר. תנו לגדול בשקט, בלי לקפוא מקור, רק קצת זבל, מים וגם אור. מגבון ועוד מגבון זה לא מגבון, מגבון ועוד מגבון זה מגבונים, מגבון ועוד מגבון לא מגבון, מגבון ועוד מגבון זה מגבונים. מציע לעשות לי בוס שמלה ולרקוד הולה. לואו! אם אתה רעב לחתיכת בשר שמן, אולי תאכל לטוב והוא ודאי לא ימאן. אז תתחיל לסעוד, כי זה טעים מאוד, וודאי תצא אחר כך עוד. איזה מתח, כך עוד מתח. הסעידות האלה, אני רוצה טיפה שמן, נו! עוד פעם? הם דלוקים, מה יש לך? אבל קר לי! הם דלוקים כבר חצי שעה, מה? אבל קר לי! טוב, אז תעשי על המים החמים, לא הכחולים. מה הם חמים? האדום, לא הכחול, האדום. אני יודעת! נו, תבדקי! בסדר, חכי, ננסה מה ששמי לא ניסתה קודם, נראה אם נצליח. נו! רגע. נו!
הנה, שנייה. נדלק. שיט. שנייה. טובה! שנייה. הנה. טוב, תקשיבו, רוצים לקחת מתוך חמישית, מה זה ברצינות? זה באמת מעצבן. גם אני חושבת, תקשיבו, כי ממש טובים. וואי, גם כן כל פעם מחבר. וואי, תקשיבו, זה הזדמנות לעשות את השיר שלנו. למי שנראה, יש לי פה גפורים. טוב. יא, אמונה! יאללה. וכולם ביחד. ותני לגדל בנים. אוי, נגמר. טוב, מה שאמרנו זה היה אם המקחורים צריך אף אחד פה לא לוקח דברים בלי כלום, סבבה? A, B, C. C זה הנקודת סוף, זה החלב. B זה הטופים. אני מסכים לקחת רק ירוקים כי הכתובים מגעילים, סבבה? סבבה. ביטי, חיטו! חמישי! חכיות, סקיילים וקיפי. אני נופל וקם, הפעם לא אפסיק ללכת. אני נופל וקם, עובר גשר ועוד גשר. אני נופל וקם, כמה ארוכה היא הדרך. אני עובד איתן עם ראש גורה. God. טוב. עכשיו זה הזמן לדעת כבר מה צפוי לנו מהשמיים. האם את יודעת למה התכוונה זאת שאמרה שהחוכמה היא כמו מים?
ונדמה שנהיינו בלית ברירה יותר ויותר קרובים. אנחנו כמו זוג לאורך שדרה, פשוט הולכים והולכים. ולאור הדברים הפשוטים באמת, אנחנו חיים את חיינו. למשל בלי הסברים, רק לקבל ולתת, זה לא קל, אבל מה יש עוד בינינו? אני נזכר לפעמים בילדות שהייתה לפני זמן המחשב וההייטק, על פסי הרכבת מחכה לקטר, וכשהוא בא אני צועק, כן היו אלה חיים טובים, כמו שאומרים האופטימים, ולפעמים חיים מוזרים, כך אומרים המיסטיקנים בסין. ואולי אלה חיים גדולים, הרי חיינו אותם בטירוף. תסתכלי עליי ותראי, קצת שמח, קצת עצוב. וכשאני שוב לובש את סמלה לבנה, אתה שואל מה קרה לך ולנו. הרי פעם לבשת את אותה סמלה בנובמבר כשהתחתנו. כן ברור לי שאת רוצה לפעמים לחזור אל הדברים שהיו, גם אני רוצה את אותם הדברים, בגלל אותו הדבר בדיוק. כן היו אלה חיים טובים, כמו שאומרים האופטימים, ולפעמים חיים מוזרים, כך אומרים המיסטיקנים בסין. ואולי אלה חיים גדולים, הרי חיינו אותם בטירוף. תסתכלי עליי ותראי, קצת שמח, קצת עצוב. ועכשיו אל תדבר, רק תבוא אליי בשקט בשקט בחדר, כמו שני חברים שעבדו בחלל, שימי לב כבר אמצע